כל מי שמחפש עבודה מהבית, אז יש לנו מגוון רחב של עבודות להציע לכם, משמרות של בוקר צהריים או ערב על פי בחירתכם, בכתיבה, הזנת תוכן ונתונים, בוחנים בזום, טלמרקטינג ועוד מגוון רחב של עבודות, אופציה לקבל שכר שעתי, שכר בסיס, או פר עבודה, מה שאתם תבחרו. אז כל מי שמעוניין, יש לשלוח לנו וואטסאפ למספר 054-892-2727.